אז יש לנו נגיד בעיה אחת של השחיטה. עד עכשיו השחיטה לא היה שום בעיה, נתנו לנו לעשות את השחיטה כשרה. היה בעיה שהלכו לראות אצל הערבים איך ששוחטים, ושם המצב ההיגייני היה מאוד לא טוב, היה מאוד מלוכלך. ואז נהיה הבעיה של שחיטה, ורצו לאסור את השחיטה. אז הביאו להם כל מיני עבודות מחקר של רופאים ושל אנשי מדע, שהוכיחו שהשחיטה היהודית זה השחיטה שעושה הכי פחות צער לבהמה. הרבה יותר צער מאשר מכות החשמל או זריקות או כל מיני דברים אחרים. רצו שהעצבים הרגישים בשחיטה מיד מפסיקים לפעול, ולבהמה זה הכי פחות בעיה. אבל כמובן, אנחנו יודעים היום שרק חסר אחד או שתיים שעשו רעש מזה, ועושים סיפורים, ועד היום זה, הסיפור הזה עוד לא נגמר, והיהודים מאוד מפחדים מהמצב הזה. זה בעיה אחת. יש לנו עוד בעיה, שהיום בבתי ספר, הממשלה רוצה שילמדו על יחסים פנימיים בין איש ואישה, איך שבאים ילדים וכו' וכו' וכו'. אנחנו מאוד מבינים שיש מקומות שצריכים מאוד לדבר על זה, שלא יקרו כאלה מקרים אצל בחורים צעירים בבית ספר, שלא בלי כוונה או בלי לדעת יצא להם דבר לא טוב. אבל בבתי ספר אצלנו, בבתי ספר דתיים, אין את הבעיה הזאת. וברגע שבחורים מתחילים ללמוד על כל מיני דברים של יחסים בין איש ואישה, זה מאוד מבלבל את המוח. היום עשו הרבה מחקרים שבתי ספר, שהבנים לחוד והבנות לחוד, הרמת לימוד הרבה יותר גבוהה. הבחורים והבחורות יכולים יותר להתרכז, יכולים יותר להיות שקועים בלימודים, ולהתפתח הרבה יותר. אז אחד הבעיות שהיום שיש לנו בקהילה פה היהודית על המסגרת הלימודית. אנחנו בהחלט מוכנים לבוא לקראת הממשלה, דברים שצריך בהחלט, אבל יש דברים שזה נוגע לנו בנפש, לא חלילה שהבחורים או הבחורות יתקלקלו, וחלילה אחד זה יכול להזיק להם אחר כך לבנות את המשפחה כמו שצריך. זה הבעיה פה אצלנו. יש בעיה בבריסל, כמו שאני שומע, שם יותר יש בעיות עם האנטישמיות, יש אנשים שמפחדים ללכת ברחוב, יש בתי כנסת שנסגרו מכיוון שהיה להם הרבה הפרעות מהסביבה שם, מהערבים, וצריכים לחשוב איך שיפתרו את הבעיה הזאת.